אם אנחנו לוקחים אפליקציה אחת שאנחנו בונים ורוצים לחלק אותה למספר פרויקטים אבל כולם נמצאים באותו workspace אנחנו יכולים לעשות משהו קצת אחר ממה שעשינו עם ה-jar-file וזה בעצם לעשות רפרנס מפרויקט אחד לפרויקט אחר. הפרויקט הבסיסי מייצר jar ואנחנו משתמשים אוטומטית עם ה-jar שלו. היתרון הוא שאם נעשה שינויים בפרויקט הבסיסי אז הפרויקט שמשתמש אוטומטית יקבל את השינויים האלה. בואו נראה איך עושים את זה. נלך לפייל ונבנה פרויקט חדש לחלוטין. בואו נניח שאנחנו בונים פרויקט עבור רואה חשבון, אקאונטנט אפ. נבצע פיניש, והנה יש לנו פרויקט עבור רואה חשבון. יש לנו כאן גם כן מחלקה, פרוגרם. בואו ניקח את אותו פאקד שלנו. יש לנו מיין, ואנחנו רוצים לעשות רפרנס לפרויקט הקודם של ה-Math Operations. אוקיי, okay. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו הולכים לפרויקט שלנו, Accountant App, מקש ימני, והולכים שוב פעם ל-Build Path ו-Configure Build Path. כאן אנחנו לא הולכים ל libraries כי אנחנו לא רוצים להוסיף external Jars, אנחנו הולכים ל-Projects. וכאן אנחנו רוצים להוסיף את אחד הפרויקטים שנמצאים פה, שזה מבחינתנו Math Operation's. בואו נבצע Add, נבחר ב-Math Operation's, נבצע OK, נראה פיזית את הפרויקט פה, Apply and Close. עכשיו אנחנו גם כן יכולים להשתמש בכל מה שהפרויקט הזה חשף החוצה. כל מה שהוא מוגדר כ-public, שזה בעצם כרגע math operations. בואו ניקח את math operations, והנה יש לנו עכשיו get summary, בואו ניתן 10, 22, 30. למעשה יש לנו כבר את הקוד הזה, כתבנו אותו פה איפשהו, אנחנו יכולים רק to copy-paste it. בואו נעתיק ורק נדביק את זה כאן. ואנחנו רוצים לבדוק את זה. אוקיי, okay, אנחנו, שוב, אנחנו נמצאים כרגע ב-accountant app program, control f11, ואנחנו רואים שהוא עובד כמו שצריך. מה היתרון בזה? היתרון בזה עכשיו, ושיש לנו workspace 1, ויש בו כמה פרויקטים, למעשה אנחנו כרגע לא משתמשים ב-finance app, שזה היה בתרגיל הקודם, את זה אפשר האמת להעיף לגמרי. בואו נמחק אותו. אנחנו משתמשים רק ב-Math Operations, זה היה הפרויקט הבסיסי יותר, וב-accountant-app שמשתמשת ב-Math Operations אבל היתרון הוא שאם עכשיו יבצעו שינוי כלשהו ב-Math Operations בואו ניקח לדוגמה שאנחנו רוצים, אם אנחנו כבר כאן, ה-GET-SAMMRI אמורה בכלל להחזיר Integer ולא Double. ואנחנו רוצים גם לבנות פונקציה אחרת שעושה משהו אחר, בואו נניח פונקציה שמחזירה את הערך המקסימלי מבין שלושה ערכים, גם היא תחזיר int, get max, תקבל a, b ו-c, ועם a גדול מ-b.